היום חולות מספים וגם לא היום להביא שלא כמה ימים היית בית בודד על החוק ויש שבעמים נערכו ישיבות מתחת שקמים עד בצל וליד העצים צחקו הבנות וענו בצמרה אל הכתר ניתנו בכבישים, נשכחו השקמים, הלבינה זו שם מהבן. הכל כאן נמנה בקצבה של הדור, חנויות ובתי שחקים. ורק אם נפנה מבטינו הרחוק, נזכר בשקמים ירוקים. Bye.